הנה 6 סימנים לכך שאתם אוהבים בפוטנציאל של מה שיכול להיות ולא באדם שמולכם. סימן מספר 1, אתם לא מרגישים כמו עצמכם. לא נוח לכם להביא את עצמכם כמי שאתם. לדבר על הרגשות שלכם, כי אין לכם מושג אם הצד השני נמצא באותו ראש. אתם פשוט לא מרגישים בנוח להביא את מי שאתם ולהיות מי שאתם. סימן השני, אתם כל הזמן שואלים את עצמכם איך אני צריך לתקשר. אם אתם בלחץ מלשלוח הודעה, או מלהתקשר, או לשאול אם בא לצד השני להיפגש, או אם אתם נכנסים לאובססיה על האם הם קראו את ההודעה, לא קראו את ההודעה, כן וי כחול, לא וי כחול, אבל לא הגיבו, ומה זה אומר? סימן מספר 3, אתם חושבים כל הזמן על איפה היחסים עומדים. אתם כל הזמן לא בטוחים. האם אתם מחויבים? האם אפשר כבר להציג אותם למשפחה, או להזמין אותם לאיזו חתונה של חבר? סימן מספר 4, אתם מתחילים להתעצבן יותר מהרגיל. אתם מתפרצים על הצד השני, וכל הדברים הקטנים והחמודים האלה שפעם נורא אהבתם והצחיק אתכם, כבר ממש מתחילים לעצבן אתכם. סימן 5 וחשוב, זה שאתם מנסים למכור מרצדס למישהו שמחפש קורקינט. חברים, אתם יכולים להיות הדבר הכי שווה, הכי איכותי, הכי יוקרתי שיש, ממש כמו מרצדס, אבל אם הבן אדם שעומד מולכם מחפש כרגע קורקינט חשמלי, רק כדי לעשות סיבוב קצר בשכונה, אז הוא לא יקנה את מה שיש לכם להציע. וזה לא משנה כמה תשווקו את עצמכם, וכמה הנחות תעשו לו, וכמה תנסו לשכנע אותו שמרצדס יותר שווה מקורקינט. אתם לא יכולים לשכנע מישהו להעריך את השווי שלכם, אם הקיבולת שלהם כרגע זה לנסיעה קצרה. אז זה לא שהמוצר לא טוב, זה פשוט לא הלקוח המדויק. לא כל אחד בנוי למרצדס, סורי. והסימן השישי והאחרון, אם אתם מתחילים להרגיש שאתם מאבדים את עצמכם, אתם מבלים פחות זמן עם החברים שלכם, אתם מדלגים על חדר כושר, אתם דוחקים את כל המשימות והדברים שאתם רוצים לעשות בשביל עצמכם לתחתית הרשימה, ואתם עושים דברים רק כי זה מעניין את הצד השני. אז אם אין איזון ביניכם, אתם תמיד תרגישו כמו החלק הכי פחות חשוב במערכת היחסים, כי לצערי, במצב הזה, אתם באמת כאלה.